שרה אהרונסון, חבולה, אצילית ומאופקת, צועדת אל ביתה, אל הסוף הבלתי נמנע. מהמלון עד הבית עמדו משני צידי הדרך כל אנשי המושבה וזרקו עלינו אבנים וירקו עלינו וקיללו. הסיפור מתחיל ב-1915. הטורקים שולטים בארץ ישראל ביד חזקה ואכזרית. מלחמת העולם הראשונה בעיצומה, והאימפריה העות'מאנית השולטת בארץ ישראל מאות שנים, מצטרפת למדינות הציר אוסטרו-הונגריה וגרמניה, הנלחמות ברוסיה, בריטניה וצרפת. אבשלום פיינברג מחדרה, בחור צעיר ונמרץ, שנפשו נקעה משלטונם המושחת של הטורקים, נחוש לסלק אותם מהארץ. הוא הוגה את הרעיון להקים רשת ריגול שתאסוף עבור הבריטים ידיעות מודיעיניות שיסייעו להם בכיבוש הארץ מידי הטורקים. אבשלום פונה לאהרון אהרונסון, שהיה מדען ואדם בעל שיעור קומה ומוכר בארץ ובעולם, ומציע לו לעמוד בראש רשת הריגול. אהרון מהסס, אך לנוכח האירועים הקשים המתרחשים בעולם, הוא משתכנע לבסוף להנהיג את רשת הריגול. הטבח הארמני היה טריגר בהתעוררות של המחתרת. אהרון היה מהראשונים שבאמת ניסו להסב את הזרקור לכיוון הטבח היום ההוא. עם הקשרים הטובים שהיו לו בארצות הברית, אנגליה, צרפת, הוא אפילו פרסם תזכיר מאוד מרשים ולא קצר, שנקרא פרו-ארמניה, והתזכיר פורסם בכמה מקומות, גם בעיתונות הוא הצליח ליצור לזה קצת גלים. התקיים כבר אז ביישוב היהודי ויכוח, פולמוס, האם נכון שנילי תסייע לבריטים מול הטורקים, עם ההשלכות שיש בדבר. מצד שני, היה כמובן גם סיכונים, כי היישוב העברי, או גורמים בתוך היישוב שמורדים, ומפעילים רשת ריגול נגד הטורקים, יש לזה סכנות, מרחיקות לכת ואפילו קטסטרופליות מבחינת היישוב עצמו. כולל כמובן עד כדי סכנה לטבח של היישוב העברי בארץ ישראל, כפי שנעשה לצערנו בטבח של הארמן. בחשאי, מתחת לפני הקרקע, ככל הנראה בהחלט זאת הייתה אחת הסיבות לארגון והפעילות של מחתרת נילי, חשש שמא הטורקים יעשו דבר דומה גם ליהודי ארץ ישראל. הרשת מתגבשת תחילה ממשפחות פיינברג, בלקינד ואהרונסון. אך עד מהרה מגייס אבשלום חברים נוספים מחדרה וממקומות אחרים, חלקם אף משרתים בצבא הטורקי וביכולתם להביא ידיעות משמעותיות. מעל 30 שנה אני חיה באזור בו התרחשו עלילות משפחת אהרונסון ופיינברג שיוצרות את הסיפור הזה. ביום הולדתה 120 של שרה, באוקטובר 2009, חודשה מסורת טקסי הזיכרון בזיכרון יעקב לזכרה של שרה. החלטתי שזה יום מתאים לצאת למסע לגילוי הסיפורים שמאחורי הקלעים ופרשת נילי. המיתוס של שרה אהרונסון הינו מיתוס היסטורי מצד אחד, בגלל סיפור הגבורה המיוחד שלו, אך גם מיתוס גיאוגרפי. זיכרון יעקב מושבתנו הקסומה, אשר בה נרקמה רשת הריגול, ובית אהרונסון אשר בו נרקמו כל התוכניות של הרשת למען שחרורה של ארץ ישראל מידי השלטון העות'מאני. זה היה סוף הסתיו בזיכרון יעקב, סוף הסתיו שרתי, עורך עצח שרתי. שרה הייתה דודתי הגדולה, דהיינו אחות סבי, נולדה בזיכרון יעקב 1890, אחריה נולדה עוד רבקה, ושרה עמדה במידה רבה במרכזה של פרשת נילי, כיוון שהיא ניהלה את הפעילות בארץ בהיעדרו של אהרון, האח הבכור שהיה מנהל, כיוון שהוא יצא לחוץ לארץ וניהל את הפעילות ממצרים, מהצד השני של הקווים. במרכזה של פרשת המחתרת עומדות משפחת אהרונסון בזיכרון יעקב ומשפחת פיינברג הגרה בחדרה.
משפחות אלו הגיעו מרומניה ומרוסיה בסוף המאה ה-19 ועמדו בקשיים של עוני ומחלות עד שהתבססו כלכלית. הסבים והסבתות הגיעו הנה בתקופה כל כך קשה, נצמדו לקרקע, לא עזבו, הרבה עזבו לאוסטרליה, עזבו לאמריקה, לא חשבו אפילו לחזור חזרה לרוסיה. בית הקברות במידה רבה הוא ביטוי של המאבק בקדחת, שהיא תוצאה של הביצות שנמצאות ממערב לנו, ביצות קברה, וגרמו למחלות רבות ולפעמים למוות. רוב הקברים הם אנונימיים, ללא מצבה, אבל בין מעט המצבות המסומנות, יש גם מצבות של שתיים מבנות מלכה ואפריים פישל, הסבים רבים שלי, שמתו באותה שנה. מה גורם דווקא למשפחת אהרונסון לנסות להרים את נס המרד מכל היישוב בארץ? משפחת אהרונסון, כפי שצריך לבטא את זה אצלנו במשפחה, באמת הייתה שונה מהאחרים במשהו ודאי אחד. זה היה אהרון אהרונסון, הבן הבכור, שכבר נודע מאוד גם בארץ וגם בחוץ לארץ אז. יש היום אפילו שקוראים לו המדען הארץ ישראלי הראשון, בעקבות בעיקר גילוי אם החיטה ב-1906, אבל לא פחות גם בעקבות מסעות ארוכים שהוא עשה בחוץ לארץ במשך חודשים רבים, קשרים שהוא יצר, הרצאות שהוא נשא, פרסומים שהיו קשורים גם בהקמת תחנת הניסיונות באתלית ב-1910. דרך שני המנופים האלה, אהרון כבר אז מאוד בלט ביישוב, מה עוד שהוא גם היה פעיל פוליטית. הוא כבר היה אדם עמיד, בעיקר דרך הכספים שהוא קיבל בתור מנהל תחנת הניסיונות באתלית, שהייתה תחנה אמריקאית, הוא קיבל משכורת אמריקאית כשהוא חי כאן בארץ. המכונית הפרטית הראשונה בארץ, לא רק בזיכרון יעקב או במושבות, הייתה מכונית שאהרון אהרונסון הביא מאמריקה, סביב 1912. המשפחה הייתה, לפי כמה מקורות, יותר משכילה מהממוצע של המשפחות האופייניות של מושבות העלייה הראשונה, אבל יכול להיות ששוב צריך לייחס את זה לאהרון, שהוא היה כוח המניע, הקטר, שמשך גם את האחרים. אנחנו יודעים שהוא שלח את שרה לאירופה, שלח את אלכסנדר ורבקה לארצות הברית, וזה ודאי בעקבות הקשרים שהוא יצר שם. גם אחרים, סבא שלי שלמד בבית ספר גבוה לחקלאות באורן, ולכן אולי רוחב מבט, חשיבה יותר ארוכת טווח וכדומה. הבית הזה היה מפואר לפי נורמות החיים בעבר, אבל הוא היה בית ועד. קודם כל היו באים המון נשים ופשוט מתארחים בבית. סבתי מאוד אהבה את זה, אבל היא נפגעה. אנשים חשבו, הם באו, אפילו שמו נעליים מחוץ לדלתות שיצחצחו להם אותם. ובבוקר רצו לשלם לסבתא על המלון. זה לא מלון, אתם אורחים שלנו. זו הייתה האווירה. לאהרון ושרה אהרונסון הייתה אחות צעירה, רבקה, שגמלה חלק בסיפור שלנו. שרה הייתה ג'ינג'ית, עקשנית, ועומדת על דעתה, דעתנית אולי, והיא כנראה הייתה באמת אמיצה במיוחד ובעלת כוחות נפשיים, שהתגלו קודם בכמה מקרים. סיפור אחד כשהתחתנה, וחתנה היה יהודי בולגרי שחי באיסטנבול, בקושטה, בירת האימפריה הטורקית דאז. היא קיבלה כנדוניה מהוריה, כרם ופרדס, בכניסה לזיכרון יעקב, שהיום על חלק מהם יש בתי ציבור ידועים, בית התותחן ואחרים. ותוך זמן קצר, בעלה שנקלע לאיזה בעיות, או היה צריך את הכספים סיבה כלשהי, רצה לממש את הנדוניה, למכור את השדה והפרדס. היא התנגדה בתוקף ואמרה לא יקום ולא יהיה, והיא ניצחה, היא עמדה על זה. כך שזה ביטוי אחד שבאמת אפשר לראות
את סערת הרגשות ואת הצמידות שלה לקרקע. אבשלום הריץ את אהרון. אהרון היה אצלו דגם חיקוי, איש מדע, רציני, חרוץ, בעל השקפות לאומיות. הוא היה בחור מאוד רומנטי. אני חייבת להגיד, הוא התאהב בנשים הרבה יותר מבוגרות ממנו, ובשברון לב, אבל הכל עובר, את יודעת. אבשלום, שעבד אצל אהרון בחווה הניסיונית, החל לבקר תכופות בבית אהרונסון. הוא כנראה התאהב בשתי הבנות, והן בו. כל מיני סיפורים, את יודעת, במשפחה. אמי, למשל, אומרת ששרה מאוד אהבה אותו, אבל היא לא הייתה איש תרבות. ורבקה הייתה יותר איש ספר ושירה ותרבות, ושרה הכירה בעובדה שיש יותר קשר בין אבשלום ובין אחותה, ושהיא כאילו, ככה אמי אמרה, עזבה את השטח לרבקה. שרה הייתה דמות הרבה יותר קריזמטית, הרבה יותר בולטת, וכנראה גם היא הייתה נשית, למרות שהיא הייתה אישה גדולה, גם בגובה וגם כנראה מלאה. רבקה הייתה קטנה, עדינה, יותר ביישנית, פחות בולטת, פחות מוחצנת משרה. שרה משכה אליה גברים כנראה לפי כל העדויות, והיא גם ידעה לעשות בזה שימוש, כולל לצורכי ריגול. יש סיפורים ידועים שהיא הייתה בנשפים עם ראשי הצבא הטורקי, ובהזדמנויות אחרות למדה לחלוב מהם כל מיני ידיעות. מצד שני, לך תדע, רבקה כל כך התעקשה שהוא היה הרוס שלה, שאולי בשלב מסוים זה היה נדמה כאילו זה כך. מה שאני יודעת שלא היה שום הרוסים. ואני גם חושבת שאבשלום לא היה מוכן לרוסים. בעיקר שרבקה לא הלכה באותו צעד איתו. לי אין כל ספק, לי אין כל ספק, גם אמי אישרה לי את זה וגם אחותה, שבהחלט היה רומן לוהט בינו ובין שרה, כאשר רבקה לא הייתה. ולא היה רומן לוהט של מימוש אהבה עם רבקה. בשעתו, סבתי, כרוסייה, לא נתתה אהדה לרומנים. אז היא אמרה לו, אם אתה חושב להתחתן עם מישהי מזיכרון, אחת מבנות זיכרון, לא אמרה את זה, אז אני מודיעה לך שאתה לא תגור שם, אתה תביא את קלתך כאן ואני אבנה לך קומה שנייה. אבשלום היה אדם רומנטי ואף אהב לכתוב שירה. עם זאת, היה לו גם צד אחר באישיותו. את לא מאמינה שאדם כמוהו, שאת חושבת שהוא ככה מרחף באוויר באיזה מקום, כותב דוח מפורט, כלכלי על המצב. אבשלום לא מתאפק ואומר את דעתו באופן ברור, קטלני אפילו. נישואי שרה נכשלו, והיא חוזרת לארץ ישראל כדי לסייע בהנהגת המחתרת. היא נוסעת לבדה מאיסטנבול ברכבת, ובדרך רואה את תוצאות הטבח בארמנים. תחשבו על זה, אישה לבד, מלחמה אדירה, מלחמת העולם. האימפריה הטורקית, הסביבה הפראית, הקשיים, הסכנות, לא הייתה לה שום בעיה לבצע את זה, ואף פעם היא לא דיברה כאילו שלה היה קשה או שהיא עמדה בסכנה. היא מאוד לא חשבה על עצמה דווקא. שרה, שעובדת בחווה, פועלת להעברת המידע המודיעיני שנאסף על ידי חברי המחתרת לאנשי הקשר הבריטים המגיעים מדי פעם באונייה לחופי אטלית. כאן זה שימש את נתיב הקשר לאנשי נילי בין החווה באטלית מאחורינו, במרחק של קילומטר ואולי טיפה פחות, לבין הים שנמצא לפנינו במרחק של פחות מקילומטר. וכאן הלכו בלילות חשוכים מפחד המשמרות הטורקיים שפטרלו גם לאורך החוף, וכאן הם הלכו בדרכם להיפגש עם ספינת הריגול למנגם, מנחם כפי שהם קראו לה. סכנה גדולה מאוד, אבל זאת הדרך.
בתחילת 1917 נרצח אבשלום בידי בדואים בסיני בדרכו למצרים לחבור עם הבריטים. הוא נקבר על ידי רוצחיו בחולות סיני. לאחר מלחמת ששת הימים ב-1967 הצליח רב סרן שלמה בן אלקנה למצוא את עצמותיו של אבשלום פיינברג תחת עץ דקל ברפיח. גילוי הדקל עורר התרגשות רבה בארץ בכלל ובמיוחד בקרב תושבי פתחת רפיח שעלו לקרקע ב-1971. משפחתי ואני היינו בין מקימי מושב שדות שבפתחת רפיח. כשהקמנו את בית הספר במקום החלטנו שהשם הראוי לו ביותר יהיה אבשלום. כך הפך דקל אבשלום למקום ריכוז של התלמידים בט"ו בשבט. במוזיאון החאן לתולדות היישוב בחדרה מוצג התנ"ך שהיה ברשותו של אבשלום. מתגלה לנו סיפור מרתק על מנהגי משפחת שניאורסון החדרתית והקשר של התנ"ך הזה למחתרת. התנ"ך הזה קיבלתי אותו מהבת של לוי שניאורסון, לובה, חבר הטוב ביותר של אבשלום בחדרה. ישנה כאן התמונה של אבשלום. מסתבר שהספר הזה היה של אבשלום במקור. בתקופה ההיא היו נותנים מתנה, היה מקובל לתת מתנת תנכים אחד לשני. זה היה תנך הגורל. כולם יושבים מסביב, פותחים אותו באשר ייפתח וסופרים 10 שורות מהסוף. ואז הם היו מפרשים את הפסוק כמו שהם רצו כנראה. הסיפור של בחירת השם נילי למחתרת והקשר לתנך הגורלות מובא באוטוביוגרפיה של יובה שניאורסון. הוא באוניית הריגול מנה גם שאתם יודעים עליה, יושב באונייה, בצד אחד של הסיפון, ושקוע בשר אפיו כמו שהיה נהוג לומר אז, כי זמן קצר לפני זה אמר לו אהרון סון שהיה גם על הסיפון בצד השני, שתי מילים שטלטלו אותו, אבשלום מת. הוא הרוס מזה, הוא המום מזה. אהרון עומד בצד השני של הסיפון עם המפעיל הבריטי שלו, ומדברים, היות וזו רשת רגול, אז ממדרים. לובה, אפילו למרות שהוא חבר, אסור לו לשמוע מה שהם מדברים. ברגע מסוים, אהרון פונה ללובה, מסתובב אליו ואומר, מה אתה אומר לובה, איך נקרא לעניין שלנו? עוד לא היה שם, עוד לא היה להם שם. ואז הוא מוציא את התנ"ך שהוא נמצא אצלו בכיס המעיל תמיד, ומתחיל לדפדף ומגיע לפסוק הזה ומחליט שזה מתאים. נצח ישראל לא ישקר, הוא אומר לאהרון, יש לי פסוק מהתנ"ך, ואהרון אומר לו מהתנ"ך, אז הוא אומר לו, נצח ישראל לא ישקר, אם נעשה ראשי תיבות זה יהיה נילי. ואהרון מאוד מתלהב מזה ואומר למפעיל הבריטי, יש לנו שם, השם יהיה נילי. והמפעיל הבריטי אומר, Oh, what a nice name for a girl. השם נילי הוא שם מאוד מאוחר, כמעט בסוף תקופת הפעילות שלהם. אחד מאמצעי הקשר שנילי ניסתה ליצור עם הבריטים במצרים הייתה היונה, שבאתלית היו כל מיני בעיות ולא תמיד הקשר התקיים כראוי. וכיוון שכך, באחת הפעמים אהרון שלח ממצרים כמה כלובים עם יונות דואר, ואותם הפריחו מדי פעם כשהיה צריך איזה משהו דחוף וחשוב עם איזה פתק קטן שהוצמד לרגלי היונה, בכתב סתרים, שהיא כדרכה עפה חזרה לביתה דרומה למצרים. אחת הפעמים אחת מיונות הדואר הללו כנראה הייתה קצת עייפה או חולה, קשה לדעת, והיא נחתה במרחק לא רב מזיכרון יעקב, במקום הזה, קיסריה, שהייתה מצודת המושל האזורי, המודיר, שהוא קראו לו אחמד בק, שזיכרון יעקב הייתה גם בשטח שליטתו, והחיילים שרצו לכרות בעזרתה ארוחת ערב טובה גילו על רגלה פתק שהעבירו למושל, ואולי זאת הייתה אחת הסיבות לשרשרת החשדות שהובילו לבסוף לגילויה של נילי. זמן קצר לאחר אירוע זה נתפס נאמן בלקינד, אחד מחברי המחתרת, עם רשימה בלתי מוצפנת של חברי נילי בכיסו.
חברי המחתרת מזיכרון נעצרים ונכלאים בבית ששימש את הטורקים כמפקדה. הבית הזה הוחרם במלחמת העולם הראשונה על ידי השלטונות הטורקיים, ולכן כאן עונו אנשי נילי. במרתף שרה הייתה למשל, ושאר האנשים. המרתף שאחרי שהבית נקנה על ידי סבי הפך להיות למחלבה, אחת המחלבות הראשונות. לאחר העינויים הקשים נאמר לעצורים שעומדים לאווירם לדמשק למשפט וכנראה לתליה. שרה מחליטה לשים קץ לחייה. משך כל ארבעת הימים בשירה היא התייעצה עם אמא מתי כדאי לה לאבד את עצמה לדעת. פה, בזיכרון יעקב, או כשיעברו לנצרת, לפני שמעבירים לדמשק. אז כמובן שאמא אמרה לה שהיא לא יכולה לתת לה עצה כזאת, אולי כל הגלגל יסתובב, אולי הבריטים יתקדמו, אולי היא לא יכולה לתת עצה כזאת, ומתי תאבדי את עצמך לדעת. היא מבקשת לאפשר לה להחליף בגדים בבית אחיה אהרון, שם היא יודעת שמוחבא אקדח. בהגיעה לשם היא עוד מספיקה לכתוב מכתב פרידה, מעין צוואה ולהשליחו מבעד לחלון. את אחי תתראה, תספר להם את עינויינו, מסור להם ששרה ביקשה שמכל טיפה דם שלה אינקומו. זכרו אתם, כגיבורים הומתנו ולא הודינו. באו ואינני יכולה עוד לכתוב. חוקרים בתחום הצבאי, היסטורי צבאי, בבריטניה, טוענים שהתרומה של נילי לניצחון אלנבי וכיבוש ארץ ישראל הייתה כנראה תרומה מאוד מאוד משמעותית. רבים מבני המשפחה גייסו את כל מאודם למען העתיד של העם היהודי בארץ ישראל. הרי זאת הייתה המטרה של נילי. בטעות לפעמים אומרים הם ריגלו למען הבריטים. לא, הם ריגלו למען היהודים בישראל באמצעות הבריטים. עיקר המידע שאהרון אהרונסון מסר לאלנבי היה מידע לגבי המיקום של הכוחות הטורקים מול אלנבי, מול הכוחות הבריטים בחזית הדרום. מידע נוסף מאוד חשוב זה היה המידע לגבי מקורות המים בדרום, שזה סייע לאלנבי להחליט לבצע את ההטייה הידועה שלו, לא לפרוץ בדרך המלך, דרך החוף, דרך עזה לארץ ישראל, אלא דווקא לעבור בציר שנחשב לבעייתי, מורכב, לעתים אפילו בלתי אווירי, דרך הנגב, למעשה דרך באר שבע, חברון, ולכבוש את ארץ ישראל. יש שאלה גדולה, מה גרם לבריטים להצהיר את הצהרת בלפור. אז יש כאלה שטוענים שגם התרומה של נילי הוסיפה להחלטה להצהיר את הצהרת בלפור, או בהחלט יצרה את האטמוספירה הנוחה כדי לקבל את ההחלטה הזאת. התרומה האובייקטיבית שלה, כאילו למאמץ המלחמה, כנראה לא הייתה רבה. יש כל מיני ציטטות שיש, אומרים, אלנבי הציר זה וזה, מורי הציר כך וכך, סר מקס סייקס הציר וכדומה, אבל יש גם הערכות כנגד שבאמת מצמצמות את התרומה. לדעתי, סך הכל זה לא היה גורם מרכזי בכיבוש הארץ על ידי הטורקים. גם לא גורם מרכזי בהצהרת בלפור שניתנה במקביל כמעט, אבל זה היה עוד גורם. חותרים מהדקל שנמצא מעל גופתו של אבשלום פיינברג ברפיח הועברו לשלושה מקומות. אחד לקברו שבהר הרצל. האחר ליד בית הכנסת בראשון לציון, ממנו יצא אבשלום למסע בסיני שממנו לא שב, והחוטר האחרון נשתל כאן בבית פיינברג במלאת 100 שנים להולדתו של אבשלום. המחתרת הפסיקה לפעול לקראת סוף מלחמת העולם הראשונה, לאחר מותם הטרגי של מנהיגי המחתרת ששעו בארץ ישראל. אהרון אהרונסון, מנהיג המחתרת, השתלב בפעילות פוליטית. תחילת צורף לוועד הצעירים שניהל את ענייני היישוב היהודי בארץ ישראל, ולאחר מכן פעל לצד חיים ויצמן במשלחת הציונית שפעלה בוועידת השלום בפריז. באחת מטיסותיו בין לונדון לפריז, נעלם המטוס הצבאי הקטן בו טס מעל תעלת למנש, והוא בן 43 בלבד.